מסתבר שנשים רבות נמנעות מקיום יחסי מין בגלל יובש בנרתיק. איך ניתן לטפל בבעיה? נגיד שלום לדוקטור שרית ברק, מומחית לאורוגינקולוגיה, רצפת הגן ופלסטיקה וגינלית, גם יחד. כל שלושת הדברים. טוב, אז קודם כל בואי נדבר על הבעיה עצמה. אוקיי. מי סובלת מיובש נרתיקי ומתי זה מגיע? אוקיי, אז הקבוצה הגדולה ביותר של נשים שסובלת מיובש בנרתיק, זה נשים סביב גיל המעבר ובגיל המעבר. בסטטיסטיקה זה 1 מכל 3 נשים, בסביבות גיל 50, ועד 2 מתוך 3 נשים מעל גיל 60. זו אותה קבוצה בעצם שחובה ירידה בכמות האסטרוגן, הידקקות של הרירית, אטרופיה וגינלית ומכאן הכאבים. קבוצות אחרות של נשים שסובלות גם מהתופעה, זה נשים שלוקחות גלולות תקופה ממושכת, תרופות אנטי-דיכאוניות, נשים סכרתיות. קבוצה אחרת זה נשים אחרי סרטן שד שמקבלות חוסמי רצפטורים לאסטרוגן בגוף, ואז בעצם יש את האטרופיה הווגינלית. והקבוצה הנוספת, שלצערנו היא עולה באוכלוסייה, זה אותן נשים שעוברות מנופאוזה כירורגית, בעצם כריתת שחלות על רקע נשאות גנטית או גידולים למיניהם. כל אותן נשים בעצם חוות את הירידה. אז אנחנו מדברים על משהו כמו 50% מאוכלוסיית הנשים. נכון. בסך הכל. נכון, אפילו יותר. אפילו יותר, אולי 60% מאוכלוסיית הנשים. אבל איך אפשר באמת, איך זה בא לידי ביטוי? איך אני יודעת שמזה... אוקיי. אז ביומיום האישה חובה אי נוחות, יובש, עקצוץ, כאבים, קצת הפרשות, ריבוי מוגבר של דלקות. והבעיה העיקרית מתבטאת בעצם בקיום יחסי מין, בעת המגע האינטימי, ממש לפעמים יש חיכוך מאוד חזק וממש תחושה לא נעימה, ונשים בעצם נמנעות. אז אין בעיה הבחנתית, בעיות ואומרות, אנחנו יבש ואנחנו נמנעות, מה עושים? אוקיי, אז יש היום כמה טיפולים. יש את הטיפולים האסטרוגניים, הטיפולים ההורמונליים על בסיס נגזרות טסטוסטרון. יש טיפולים קצת יותר פולשניים, כמו טיפולי לייזר או הזרקות לנרתיק של חומצה היאלורונית. ויש את כל אותם קרמים ומשחות, ג'לים למיניהם, שקיימים בעצם, ואנחנו ממליצים עליהם תמיד כקו ראשון. כן. שהם הרבה יותר נגישים. הרבה יותר נגישים, והאיחוד של הג'ל שאני רוצה לדבר עליו, הוא בעצם ג'ל על בסיס טבעי, שמופק בעצם מהצעה אדומה, עם חומרים טבעיים, שמאוד מקל על אי נוחות ביחסים, בזמן היחסים עצמם, וגם נותן איזושהי תחושה נוחה במהלך היומיום. שהוא אינו הורמונלי? הג'ל הזה הוא לא הורמונלי, הוא מכיל תמציות טבעיות של חומרים, ובעיקר הוא מורכב מג'ל של הצעה אדומה. עכשיו, החד תא זה הצעה אדומה, היא מאוד מעניינת. היא חיה על שפת הים. היא מגנה על עצמה מפני נזקי הטבע, השמש החמה והמלחים בים, על ידי כך שהיא עוטפת את עצמה בשכבת ג'ל. והיא נחקרת המון בעיקר בגלל אנטי-אייג'ינג, פיתחו על בסיס החומר הזה טיפולים אנטי-אייג'ינג, וראו שמבחינת ההרכב המלחים וה-pH היא מאוד מתאימה גם לטיפול בנרתיק. אז איך משתמשים ובאיזה דחיפות? אוקיי, אז חשוב לי לדבר על זה שזה קו ראשון. זאת אומרת, כל אישה יכולה לרכוש את זה, זה לא עניין של מרשם רפואי וגם לא צריך לתת איזושהי הבחנה. אישה שחובת האי נוחות בהחלט יכולה לרכוש את ה-Revive, Play, ופשוט להשתמש בו בזמן יחסים. זה מגיע בכמה צורות, גם בצורה חיצונית. צריך לציין שיש לזה אישור משרד הבריאות, וזה נחשב כאביזה רפואי, ולכן אפשר גם להחדיר את זה פנימה לתוך הנרתיק. אפשר להשתמש בזה כמה שרוצים, מספיקה אגב כמות קטנה. היתרון של הג'ל הזה הוא בעצם שהוא לא גורם לתחושת דביקה. הוא יוצר תחושה חלקה ונעימה, והוא באמת לא פוגע במיקרוביום הטבעי והטוב של הנרתיק. זאת בדיוק הייתה השאלה הבאה שלי, כי כאישה אני מניחה שכולנו יודעות את זה, שכל דבר הכי קטן יכול להוציא מאיזון את הפלורה הטבעית, ולעשות פה בלגנים, נכון. איך זה מגיע לידי ביטוי פה? אז היתרון באמת של הג'ל הזה שהוא שומר. הוא שומר על הפלורה הטבעית של הנרתיק, הוא גם יוצר איזושהי שכבת ציפוי, ובעצם הוא ידידותי מאוד ללקטובצילים, החיידקים הידידותיים של הנרתיק, ושומר על pH חומצי של הנרתיק, שזה ה-pH שאנחנו רוצים. ולכמה זמן זה מחזיק? זאת אומרת, סליחה, לאיזה שיעור מבין אנשים שנזקקות לטיפול בגלל יובש בנרתיק, הטיפול הראשוני הזה מספק, לא צריכים טיפול נוסף? לכולם, מכיוון שרוב הטיפולים שאנחנו כרופאים מציעים, עם הטיפולים על בסיס הורמונלי או הטיפולים הפולשניים, הם ניתנים כמיינטנס, כתחזוקה. אבל עדיין, וביומיום אותם נשים לא חוות את האי-נוחות ואת הכאב ואת הגירוי. הבעיה מתבטאת שגם נשים שלוקחות את
הטיפול התחזוקתי הזה, חוות אי נוחות בזמן יחסי מין, ולכן הן יכולות להשתמש בזה כמה שהן רוצות, כקו ראשון וכקו שני. כלומר, ניתן להשתמש בזה סביב הזמן של יחסי המין, זה לא שולל דברים אחרים, אבל לצורך הזה זה מספק. וגם לא צריך מרשם רופא, וזה ממש קו ראשון. כן, וחשוב גם להדגיש שזה פיתוח ישראלי, מיוצר בארץ, ומשפר מאוד את איכות החיים של אנשים והזוגיות. לגמרי. חשוב מאוד. דוקטור שרית ברק, תודה רבה לך. תודה רבה רבה. 13